皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。ערב קט ממתק, משחק כזה. אז אם אתם זוכרים, היה לי איזה פרק שהכנתי ערב קט ממתק בצורת אסלה, אז הפעם יצאו מכונות כביסה. Yeah. אז לקחתי שתי צבעים, בוורוד ולבן, כי לבן זה מכונת כביסה. אז בואו נפתח אותם. אז ככה נראה קופסה מהצד, וככה מאחורה. מראים לכם איך מרכיבים אותם. וככה זה נראה פה מהצד עוד הפעם, ואומרים מה אפשר לעשות עם זה אחרי זה. אפשר להשתמש בזה אחרי זה בתור מחזיק סוכר. או ככה, למשהו, אני לא מבינה מה יש בפנים. אני לא מבינה מה זה, אבל אפשר להשתמש בעוד איזה דרכים. אז בואו נפתח אותם. זה מה שיש לי פה. יש לי פה שקית אבקה, קש, מדבקות לפנים שאני יכולה להדביק על המכונה. יש לי פה את הסט שאני צריכה להרכיב. ואותו דבר עם הצבע הלבן. אז בואו נתחיל להרכיב. אז ככה זה יצא, ויש פה מין כפתור קטן שמסובבים, וזה מסובב את המכונה. איזה חמוד! אז הנה הדבקתי את כל המדבקות, ככה הם נראים, נראים ממש חמוד. יש להם פנים מקדימה, מהצד יש להם עוד קצת אקססוריז, אני אהבתי ממש את זה, זה יהיה חמוד. ופותחים אותם ככה, וזה הכפית של האבקה. קודם נשים מים עד הקו, יש שם הקו. ואז שמים שני כפות אבקה בכל כביסה. איזה יופי, זה גם נראה כמו אבקת כביסה. אז אחד... שתיים. ואז כנראה מרביבים היטב. בואו ננסה את זה ככה. נסגור את זה ונעבר. אתם רואים? זה מתנפח. יא, זה התנפח. יותר מדי סבון, אז עכשיו אנחנו אמורים לשתות את זה. בוא נשתה. או, אז יש לזה טעם של ממתק חמוץ כזה. אז מי שאוהב קצב חמוץ, או, זה בשבילו. אבל זה ממש כאב. בוא ננסה עוד הפעם. בצד השני, שני... אני אעשה עם זה. שני כפיות של אבקה. אחד. שתיים. ו... זה מתרבב! איזה מגניב! הקצב עולה! בוא קצת נעזור עם הזה. אני אומר שזה בסדר. הנה, עוד פעם. זה עולה לאט לאט. איזה כיף! רואה מה הקצב עולה. אני אסגור את זה. ובוא נשתה. אה, זה ממש חמוץ. אוקיי, חבר'ה, אני מקווה שנהנתם מערכת משחק כזה. זה ממש חמוד, זה מצחיק, זה כיפי. מי שאוהב משקאות וסוכריות חמוצות, כאילו בטעם לימון או משהו, אז הוא אהב את הקצף הזה, אבל בעיקרון זה ממש כיף, זה הכל. זה חמוד, יש בזה מדבקות, הרכבה, וגם אבקה, ולהכין כל מיני דברים שהם נהפכים לקצף, שזה כאילו את שותה סבון של כביסה. אבל
זהו חבר'ה, תודה רבה שצפיתם. אם נהניתם מהסרטון, תירשמו לערוץ ותראו עוד סרטונים כאלה. אל תשכחו לצפות בסרטון הזה שאני עושה עם האסלה, שזה גם מצחיק. ועכשיו יצאה הסריה של המכונות כביסה. וזהו, חבר'ה. ג'נה! מוקו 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 רטו! ייי! סוג של הומור יפני לשתות מאסלה. זה לא מצחיק. אוקיי, זה הקופסה. יש לי פה שתיים. אני אפתח שתיים היום. אז זה הקופסה. זה חברת...